שלום וברוכים הבאים למרוץ המדרגות של מגדלי עזריאלי המתקיים בפעם החמישית ברציפות, 54 קומות, 1144 מדרגות וגובה של 187 מטרים. למעלה מ-700 רצי מדרגות מגיל 18 ועד 120 ירוצו פה עוד מעט בפיר המדרגות של המגדל העגול ויגיעו לשמיים, או יותר נכון למנחת המסוקים שנמצא על הגג, וזה מה שנקרא לטפס לשמיים ובגדול. גולת הכותרת במרוץ המדרגות השנה הוא רן אלתרמן שיזנק 6 פעמים אל הגג עם כל המקצים בכל הגילאים, דבר שאף פעם לא נעשה באף מרוץ מדרגות בעולם, ויש כאלה לא מעט. מיד נשמע איך זה בכלל התחיל ומה זה תורם לגוף. מרוצי מדרגות מתקיימים כמעט בכל בניין מפורסם בעולם, ומדרגות הן הבסיס לכל פעילות ספורטיבית אירובית. קל להגיע אליהם, קל להתאמן בהם, וזה כדאי. זה התחיל לפני 20 שנה בניו יורק, באמפייר סטייט בילדינג, שם ניו יורק רוד ראנר, החברה שעושה את מרתון ניו יורק, עשתה את מרוץ המדרגות הראשון. עלייה במדרגות זה משהו פונקציונלי, משהו שאנחנו יכולים לעשות בתפקוד היומיומי שלנו. צאו, תלוי יותר. ברגע שאנחנו עושים פתאום איזה סוויץ' והולכים לעשות אימון בעלייה במדרגות, אנחנו מאמנים אמנם את אותם שרירים, אבל בטווחי תנועה ובזוויות תנועה שונים. מה שמאפשר לנו להעלות את התפקוד השרירי, ומכאן זה יכול לסייע לנו גם בענפי ספורט שאנחנו עוסקים בהם ומתחרים בהם. מה זה הטירוף הזה לעלות 6 פעמים? מאיפה בא לך רעיון? יש מקצים, אז למה לא? יש לזה תקדים? מישהו עשה כזה דבר? באירוע כזה רשמי, לא חושב שמישהו עשה את זה. לא משנה לנו מי מנצח, העיקר שזה יהיה ראשון שני של אלתרמן. אני מארגנטינה, בונוס איירס. נגיד בקומה 30 מרגישים הראש כאילו מתכווץ כמו מכונת כביסה, אבל זה נחמד. אכלתי סטייק ארגנטינאי אתמול בערב, אז יהיה לי. איך זה יכול להיות שהחברה שמייצרת מעליות באה להתחרות במדרגות? זה בדיוק הקטע, אנחנו באים לבדוק שזה מה יותר מהר, המדרגות או המעליות. פעם ראשונה? לא, פעם שנייה. רצתי, אני היום עוד רוכב באופניים, זה 500 קילומטר לחודש. פעמיים עשיתי חוצי ישראל עם אופניים. הרצים הראשונים מקצה העילית מוזמנים לרדת לקומה -4. זהו זה, אנחנו מוכנים לצאת לדרך. ספורטאי העילית מתכוננים בקומה -4, ואנחנו נזנק עם המקצה הראשון אל הגג. המרוץ מתחיל בריצה של 400 מטר בתוך המרתף התחתון של מגדלי עזריאלי. למעשה אנחנו בקומה -4, ואז מגיעים הרצים לפיר המדרגות ומתחילים לטפס למעלה. וכמובן רן אלתרמן. רן אלתרמן, 7 דקות 14. זה הפעם הראשונה, נכון? כן, עוד 5. ואנחנו יוצאים לדרך עם הזינוק השני, גילאי 19 עד 29. שוב, כולם מתחילים במרוץ של 400 מטר על מנת לבסט את הרצים כדי שלא ליצור פקק במעלה המדרגות. זהו הזינוק השלישי, גילאי 30 עד 39. כולם רצים במרתף בקומה -4 של עזריאלי לעבר פיר המדרגות, וכאן מתחילה העלייה לעבר מנחת המסוקים שנמצא על גג המגדל העגול. בגילאים האלה כבר מתחילים ללכת, זה לא בושה. איך המרגש אחרי פעם שלישית? בסדר, יותר טוב ומשתפר. ספר לנו מה שאתה מרגיש. נהדר, נהדר. זהו הזינוק לגילאי 40 עד 49. גם כאן הקצב מתחיל להיות קצת יותר איטי, ושימו לב לאפרים זוננברג מנהריה בן 80 שזינק מבעוד מועד, ואנחנו מאחלים לו בהצלחה, נחכה לו למעלה. כצפוי אלתרמן ראשון. פעם רביעית גלידה. שימו לב, אפרים זוננברג בן 80 מנהריה, כל הכבוד לו. אני מתחיל למחוא לו כפיים. פיקניק. פיקניק. כן. קבוצות לחברות
זהו המקצה לחברות מאורגנות שהתארגנו והחליטו לצאת ביחד לעבר מנחת המסוקים שעל גג המגדל העגול במגדלי עזריאלי. כשעולים בקבוצה 1144 מדרגות אולי זה נעשה יותר קל. לפחות זה לא משעמם. אנחנו בפעם החמישית? כן. אתה נראה לי יותר מאושר. כן, אני באמת מרגיש שכל פעם שאני עושה את זה נהיה יותר קל. המקצה השביעי היה עממי לחלוטין בסגנון כל אחד יכול ולא צריך למהר. הפעם אפשר גם ללכת. המקצה הזה פתוח לכל מי שרוצה להגיע למנחת בגג המגדל העגול שבעזריאלי. מה המסר שלך לגבי העתיד בעניין המרוץ הזה? תוכנית לשנה הבאה לצרף גם את שני המגדלים האחרים ולעשות מקצה ל3 מגדלים. אני חושב שזה יהיה באמת שיא חדש. יציאת כמותג ספורטיבי מנסה להתחבר לאירועים שמקדמים גם את הספורט וגם שעושים קצת דברים שונים וחצופים. עשה לך חשק? כן, דווקא נראה אחלה, בעיקר אחרי רן אלתרמן שעשה את זה 6 פעמים. יכול להיות שאולי פעם אחת זה מתבקש. היה כיף. כדאי לנסות, הנה הנוף מצוין. הרגשה שעשינו את זה. בכל החיים הרוטינים שלנו עשינו משהו. שיוצאים החוצה לאוויר הפתוח, לנשימה הראשונה, כאילו אתה נולד מחדש. זה הרגשה שאי אפשר לתאר, זה מדהים. מה יש לך, איך יש לך לסכם את החוויה הזאת? למה זה דומה? מה זה משנה עכשיו? למה זה דומה? בוקר טוב לכם, אנחנו מאושרים להיות איתכם. זהו זה, אנחנו קומה אחת למטה במצפה הפנורמי עם נוף שרואים רק ממגדלי עזריאלי. זה הזמן לחלק את עשרות הפרסים והגביעים לכל הקטגוריות השונות. אני השתכנעתי שבאמת הפעם כל אחד יכול. כולנו נתחיל לעלות קצת במדרגות ונתראה במרוץ המדרגות של 2008 על גג המגדל העגול של עזריאלי. שלום ולהתראות. רן אלתרמן, 7:03, שאם ירצה השם ייכנס לשיא גינס.